שלום, אורי, בוא, שלום. אני דור, רוצה מלא לייקים. מחכה גם שתרשמו לי אני גיא. תגיד לך. אני אורי. יאללה, גיא, תעמוד בטור שם. אני רוצה לעשות לכם שיעור של ברייק-דנס. למה אתה עושה רק? גיא, אחרי זה נעשה של ברולסטארס. גיא, לא עכשיו, לא עכשיו. אתה יודע מה? תעשה עכשיו. גיא, תעשה עכשיו. מה? עמידה תירן. אורי, נכנסת אותך. כמעט נפלתי בעמידה תירן. גיא, מותר לך לעשות 2 פעמים. תראה את השריר. תורי, אורי. גיא, תורי. למה אתה רק עושה? ככה. רוצה לראות אותי עושה משהו אחר? גיא, תנו דקה. אתה יכול להסתובב על יד אחד? מה? אתה יכול להסתובב על יד אחד וגם... להסתובב על יד אחת? כן. אוקיי. כי אני לא מצליח לעשות את זה, ואני רואה את זה הרבה. אוקיי. אמרתי שהיד שלך תסתובב. להסתובב ככה. עוד פעם, תעשה עבודת ידיים. עכשיו תעשו מלא יציא ונראה לי שזה יעשה לנו לייק. רוצה לראות אותי הפעם באמת מסתובב על יד אחת? הנה. אתה צריך להסתובב את היד שלך ככה? כולם בואו עכשיו. בסוף נעשה. בואו, טעות. דקה גיא, בואו. אנחנו רוצים. ביי. אוהבים אתכם. גיא, עכשיו בוא נעשה. נראה להם. אורי, עכשיו נראה להם את הבטן. תקום. גיא, נתחיל.